סבתא שלי הייתה מחסידי סדיגורה, ותמיד שהייתה שם מקרה של אבל וזה, וכולם היו אומרים, עם אבלי ציון, ירושלים וכל זה וזה, היא הייתה בסוף אומרת גם, ככה בשקט בשקט, ושתדעו גם שמחה. וסבא שלי לא היה מרוצה מזה, הוא היה תמיד ככה מזעיף פנים בזה, והייתה אומרת, שמחות צריך לרדוף אחרי ולחבק אותם, ביידיש אומרים, מחופצם. הצרות באות לבד, לא צריך לדאוג. ובכל זאת, אני חושב שאתם מצליחים כמשפחה להפוך, אני לא אומר, הצער נשאר והיגון וכולי, אבל אתם עושים מנו מין צו חיים. כן. ועל זה באמת כל החיים שלי אמרתי תמיד, שצרות צריכים להפוך לאוצרות. להוסיף רק עוד א', א' של אצילות, א' של אמונה, א' של אהבה, ומהמקום הזה לא רק שלא יורידו אותנו, אלא ישדרגו אותנו גבוה מאוד ברצון להעצים את כבוד ישראל, את קדושת ישראל, את ארץ ישראל, את תורת ישראל, כל הדברים היפים והמתוקים. באנו לעולם בכדי לקחת את החזון של אברהם, אברהם. מה זה אברהם? מה זה אברהם? לא. רם, כשאתה רוצה לדעת מה זה, אתה הופך את האותיות של רם למר. יש רם שמביא תרומה, ויש מר שמבקש תמיד תמורה. כל החיים שלו הוא רץ אחרי תמורה והוא ממרר את החיים. ויש אדם שכל חייו הוא שואל איך הוא ירים את החיים, איך תרים אותה? בחסד. מה שדיבר אליי מאוד באותו מקום היה שבבית זה שלא לא אמרו רק קדושים וכולי, אמרו גם את הדברים היותר מרים.